תפנה פה שמאלה לזה. קרס פה. פה פה. קרס. אה, אין בעיה. זה מערות, תראה, זה הכל פה. מערות של מערות, של מערות של יחסים. אתה ראשון? אז בוא כנס ראשון, אריה. אתה איתי, הכל בסדר. אין בעיה, אני תוקע פוק על פרה והכל בסדר. אני אמשך את זה למה, על הפרוטוקול. יאללה. אין שומעים אליה, הייתי פה היום בבוקר, הכל בסדר. זה בור למטה יש. פה שמאלה. רגע? אני. עכשיו תראו פה איזה יפה. תראו איזה יפה, לא ליפול למטה. תראו את המדרגות שעולות שם למעלה. מדהים, אה? בואו תשב רגע פה. תראו פה את העמוד. עכשיו תראו. תראו פה? כן. תסתכלו, יש מדרגות שעולות למעלה. אנחנו נעלה לבאים, וזה, תראה איזה יופי. זה פה רמוק ברמות, תראה. לא ליפול. אתם רואים פה למעלה? פה היינו קודם. כן, כן. עכשיו אנחנו. זה הכל מחובר. יפה? יש פה מעבר שהולך ככה, אז אחרי ככה של מערב, אנחנו לא נלך אליו הפעם, כי יש לא צריך לחכות לסתם. יאללה. לא, לא פחדנים, לא קשור. יאללה, אתה עולה פה לשמאלה. אין פה שום סוג, אם אני, כן. כן, שם. כן, אבל אם אתה עם הרגליים קודם. אני לא רואה, גם אמרתי. אריה לך, הכי כיף לו. כן. אריה, אבל חכה לי, אחרי הפנייה אתה חכה לי, טוב? רגע, מה זה פה? אה? הייתי פה כבר, היום הבוקר ו... ביום ראשון. אביי, תגיד. אני צורד, אבל תהיית לנו כאן. תסתכל, אלי, סי. זה. אוקיי. עכשיו, אני עושה לו. אומי גאד. מה? אני הגעתי לו. לא, לא, תמשיך. הנה, אריאל הגיע לסוף. אריאל הגיע לסוף. תאמת גם אני מוצא את עצמי קלסטור. אובי. טוב, די. אבל זה לא יעזור בכל מקרה. אבל אז יאללה. אנחנו ממשיכים. יש לך קלסטרופוביה, אני לא סופר. בסדר. זה לא יעזור. לא, הנה. לא, ישר. חכה, חכה. תמשיך, ישר. יציאה. כן, אחרי יציאה. מה זה יציאה? כן, כן. יאללה. תקו, יאללה, יאללה. זה, יום, אני אדלת, אני מנסה, רגע, זה שעבור. תודה רבה. כן. אני קודם. יובי, נהיה יציאה. יואב, אתה חכה לי קצת, אבל. יואב. אני רוצה לתת לי פה. סבב, חכה לי קצת. תראי, אפשר לחזור לך לצד שני. לא, אני רוצה שוב לצאת ולעשות שוב את הדבר. בואו, אפשר לשכנע את אמא. אפשר לא להיות לי רגע, שנייה. אתם לא... איזה קצת כזה, מה שגם יוכל לבוא?
אצלך? אה? אני אצלך? תיק אצלי והטלפון שלך עשה. תודה ראש. ריח הקלי. אתה רוצה לבדוק מה קורה בקדימה? יש עוד מנהרה. אה? לא. לא? אז חכו לי. סבנות. תחווה אליי. זה פעם רביעית שלי. מה? פעם רביעית. יפה, מזל טוב.